שבעצם ידבר עכשיו זה יוסי בר דוד, מנכ"ל אלמוג. יוסי ייגע קצת בעקרונות הבינוי-פינוי בקצרה ויסביר מה היתרונות. אני מניח שירחיב קצת את מה שאני אמרתי. אנחנו למדים ביום-יום שבעצם פרויקט של פינוי-בינוי, בינוי-פינוי, הוא קודם כל פרויקט חברתי. בניגוד לפרויקטים של קומבינציה שבעל הקרקע הוא איש עסקים, אנחנו נתקלים... באישה קשת היום, אנחנו מתקלים, נתקלים באנשים שדירתם היא כל חייהם, כל מה שהם צברו, ואיתם אנחנו בעצם עושים עסקים. התהליך הפסיכולוגי הזה בפינוי-בינוי מאוד מאוד מקשה. ההתפתחות לכיוון האמון, לכיוון הצדק, הוא מאוד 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 איטי. ואז אנחנו ניגשים לחפש פתרונות, והפתרון האמיתי הוא הבינוי פינוי. הבינוי פינוי בעצם, ויש לנו שניים כאלה באלמוג ידאי, אחד ביבנה בוועדה המחוזית מחוז מרכז, השני בגבעת שמואל, נותן ביטחון עצום לאותם אנשים, כאשר רואים לנגד עיניהם, בקרקע סמוכה מאוד, איך הבניינים מתרוממים, ולאן הם בעצם אמורים לעבור. לנו כיזמים, ההיבטים הכלכליים הם... נעדרים, אנחנו מצופפים פחות, כי לא צריך לשלם שכירויות, כי לא צריך לשלם ערבויות, ולא צריך ערבות חוק מכר, לכן גם נוצר מצב שהפרויקט הופך להיות יותר קטן וסקסי, וגם כלכלי יותר. התחושה של בינוי פינוי כמנוף למימוש פרויקט הופכת להיות יותר ויותר רלוונטית. ותראו, אני, האמת היא, אני פותח עיתונים ואני קורא ואני מפרגן לאותן רשויות. שחתומות היום על הסכמי הגג, אני מניח ששמעתם עליהם. מודיעין, קריית גת, ראש העין, ולבי מתרחב. כל רשות שמשווקת מקבלת 100, 170, 150, 160 אלף שקל ליחידת דיור. ואני שואל, ואולי אפילו צועק, את הצעקה של אותם אנשים שחיים היום בבתים עם סכנת רעידת אדמה. ללא ממ"דים, וראינו את זה בסיישן האחרון בדרום, איך כולם מתכווצים בחדרי מדרגות, ואני שואל ותוהה, רשויות שאין להן עתודות קרקע לא ראויות להסכם גג אולי בהתחדשות עירונית? אולי המדינה שמפרישה 180 אלף שקל ליחידת דיור בקרקע בראש העין באחד הפינות, לא יכולה להפריש לעיריית בת ים או חיפה? 60 אלף, 70 אלף? הרי הרעיון המרכזי הוא בפינוי-בינוי. הוא נרכב על התשתיות הקיימות, על המדרכה הקיימת, על הכביש הקיים, על טיפת החלב הקיימת, על אותן תשתיות ציבוריות שאני כאחד שלשמחתי של, הרבה שותף להקמת העיר מודיעין, עשר שנים ממלא מקום ראש עיר, אומר לכם, מיליארדים נשפכים, ובצדק, כי צריך דירות, אבל אני שואל את השאלה המאוד פשוטה. הסכם גג להתחדשות עירונית. נו, בואו נראה את השלטון המקומי מרים את הכדור הזה לאוויר, בואו נראה את האוצר. בואו נראה את משרד השיכון והבינוי, שאני לא יודע בדיוק איפה דעתו נמצאת כרגע. שם נמצא הפתרון. 250 אלף יחידות דיור מסומנות ב-X, כמו שבמזרח אירופה, בסכנת רעידת אדמה. מכפיל 4. מספר אצבע מטורף, 4. מיליון יחידות דיור במרכזי ערים, מיליון. זו השאלה המרכזית שצריך להתמודד בפינוי-בינוי. זו השאלה המרכזית שצריך להתמודד בעצם בחיסכון של כסף. כי עם כל הכבוד לקרקעות החדשות שמשווקות, ואנחנו כולנו פה קבלנים, יזמים, יודעים איך המינהל משווק אותם, באיזה מחירים הוא משווק אותם. לכן, אם אני פותח את העירייה ואני אומר לכם שביבנה, עיריית יבנה הבינה שפינוי-בינוי עם האוכלוסייה הקיימת, חייב לבוא עם בינוי-פינוי. הוא יהיה קשה מאוד. לפנות את האנשים, להוציא 92 משפחות מאזור קטן, להגיד להם, לכו תחפשו מקום לזכור. לכו תזיזו אותי הילדים בבתי הספר לשלוש שנים. זה לא עובד, זה קשה. לכן הבינוי-פינוי הוא הפתרון האידיאלי במשולש כולו. אני אומר לכם, כשישבתי עם מהנדס עיריית יבנה ואמרתי לו, בוא, אני רוצה להבין גם מה יצא לך מזה. אז הוא אומר לי, מאוד פשוט. השצ"פ כרגע נמצא פה, אני לא רוצה אותו פה, אני רוצה אותו שם. השבת שאני נותן לך נמצא פה, אני לא רוצה אותו פה, אני רוצה אותו שם. ואז הוא בעצם מחדש לא רק את הבניינים, הוא מחדש את כל המכלול החברתי של אותה שכונה. למה אני רוצה את השבת שם? מכיוון שמעבר לכביש יש שכונה חדשה, וארבעים ילדים צריכים לעבור לשכל גני הילדים. פשוט חכם, פשוט נאור, וכך בעצם אני רואה, אני רואה את, את פרויקטים ההתחדשות העירונית. ורק משפט סיכום לגבי, לגבי הבינוי-פינוי. תראו חברים, אני לא אומר לכם שלא יהיה פרויקט פינוי-בינוי, כי מה לעשות, השנים עושות את שלהם. המדינה, מעבר לחוכמה המאוד איטית שלה, והחוכמה האחרונה הייתה מע"מ תשומות, אני מניח ששמעתם, שהקפיץ לכולנו את דוחות האפס בשלושה-ארבעה אחוז בתחזרת מע"מ התשומות של בניית הדירות לדיירים. האמינו לי. בוועדה המחוזית נחזיר להם את הדירות האלה. האמינו לי, אף אחד לא ייתן לכם אותן. אנחנו כיזמים יודעים, כשנגיע ויעשו לנו את החשבון, ייקחו לנו בדירות את אותם 4%. אבל ליבי מתמלא כי כך אפשר לעשות פרויקט גם ברמלה, אפשר לעשות פרויקט גם ביבנה, גם בלוד אולי, שערכי הקרקע שם הם נמוכים מאוד, והמדינה צריכה ללכת צעד אחרי צעד, קצת יותר מהר, עם פתרונות. מעשיים למימוש פרויקטים גם באזורים שערכי הקרקע הם לא 600 אלף שקל ליחידת דיור, לא 700 אלף שקל ליחידת דיור, אלא 120 אלף או 150 אלף. אני מודה לכולם על ההקשבה, מודה על ההזמנה, שיהיה לכם אחלה יום.